שלום תלמידים, זה שוב אני חנה בנימין. היום אני חוזרת אליכם בנושא של דיווח למע"מ המשך, הכולל תיקוני מע"מ. אז מה בעצם נלמד היום? איך מתקנים מע"מ? מה המשגיאות שעשויות להיות? איך ממלאים את הדוח לאחר התיקונים? בואו נתחיל. לקראת כל דיווח למע"מ אנחנו חייבים לעבור ולבדוק האם ביצענו את כל הפעולות האפשריות שצריך היה לעשות? האם שכחנו איזה מסמך? האם טעינו באיזה רישום? אז יש מספר סוגי טעויות שיכולות להיות בכל עסק. בואו נתחיל לזכור קצת. הטעות הראשונה שיכולה להיות זו פעולה שטרם רשמנו. מה זאת אומרת טרם רשמנו? שכחנו את המסמך או לא קיבלנו אותו. לפעמים הספק מנפיק לנו אותו מאוחר יותר. ולפעמים אפילו המנהלת חשבונות שכחה איזשהו מסמך בצד, אז טעות. פעולה שנייה יכולה להיות פעולה שנרשמה פעמיים. מתי זה קורה בדרך כלל? אם ערכנו את אותה פקודת יומן על סמך תעודת משלוח, ואז נערכנו אותה גם על סמך חשבונית, כמו למשל מכירת סחורה. זאת טעות נפוצה שיכולה להיות. כשעושים את זה גם על סמך מקור וגם על סמך העתק או על סמך שני העתקים שונים. פעולה שנרשמה שגוי בשם חשבון או בסכום. אנחנו בסך הכל בני אדם, אנחנו יכולים לטעות בספרות או יכולים לטעות בשם חשבון. אם רשמתי קניות, לא שמתי לב, או רשמתי צ'ק לפירון במקום חחד או עוש, זה לא משנה. מותר לטעות, זה גם אפשרות. פעולה נוספת שיכולה להיות, טעות נוספת סליחה שיכולה להיות, זאת פעולה שנרשמה בעצם הפוך. במקום לרשום מכירה, רשמתי קנייה. במקום לרשום הפקדה, רשמתי משיכה. זה נפוץ וזה קיים. מה צריך לעשות? לטפל, לתקן, איך אנחנו מטפלים או איך אנחנו מתקנים. אם אנחנו רואים, הטעות הראשונה שאני מדברת עליה זה פעולה שטרם נרשמה. אז מה עושים אם לא רשמנו אותה? רושמים אותה רגיל, רושמים אותה כמו שהיא צריכה להיות, בלי שום שינויים. אבל מה קורה אם רשמנו פעולה פעמיים? מותר לרשום פעמיים? לא. כמה פעמים היא הייתה צריכה להירשם? פעם אחת. מה צריך לעשות? בעצם לבטל לפחות פעם אחת. אם אני מבטלת פעם אחת, בעצם נוצר מצב שהפעולה שנרשמה כפול תימחק, זה יתאפס לנו, ואז תישאר לי פעולה אחת רק נכונה, כמו שהיא צריכה להיות. פעולה שנרשמה שגוי. אם טעיתי בסכום או טעיתי בשם החשבון, מה שצריך בעצם לעשות, יש שתי דרכים, אנחנו נראה את זה בתיקונים, או לבטל את הפעולה ולרשום מחדש, או לבצע פעולת יומן מתקנת, סטורנו, שאנחנו נעבור בהמשך. החלק האחרון שלנו, פעולה שנרשמה הפוך. איך אנחנו נתקן אותה? אז פעם אחת צריך לבטל את הרישום ההפוך, ופעם שנייה לרשום אותה כמו שהיא צריכה להירשם נכון. אז זה ייצור לנו מצב שבעצם אנחנו צריכים לרשום את אותה פעולה פעמיים. את כל התאוריות האלה אנחנו נראה בדוגמאות, שיבואו לפנינו. אז בואו נתחיל. יש לנו תרגיל לתיקון טעויות מע"מ. אני מתחילה לקרוא את התרגיל כדי שנראה סעיף סעיף. לפניך, נתונים על בית מסחר גביש, רחוב דבורה 8, קריית אתא, מיקוד 0221988 בחודש יוני 2020. עוסק מורשה 109-208-377. לקראת הכנת הדוח למע"מ גילינו מספר פרטים. קודם כל יש לנו התראה, כי כבר ערכנו פקודות יומן קודם לכן. יש יתרה של מס תשומות, יש יתרה של מס תשומות נכסים, ויש יתרה של מע"מ עסקאות. אבל יש לנו מספר הערות. אם אתם מסתכלים פה, בצד שמאל, אנחנו רואים מסמכים שטרם נרשמו. תזכרו, קודם לכן הסברתי, כאשר מסמכים טרם נרשמים, צריך לרשום אותם כרגיל. אז יש לנו פעולה הראשונה כאן, מקור קניית סחורה. כיצד נרשום את הפעולות שטרם נרשמו? מיד נראה. זאת קניית סחורה מספק, אנחנו מיד נעבור לרשום אותה בדפי היומן. שוב יש לנו עוד מסמכים שטרם נרשמו. אנחנו רואים שיש לנו חשבונית מס מספר 409, מכירת סחורה, העתק, מכרנו בגדי כותנה, בדי תחרה, 9,500, 1,615, סך הכל המכירה ללקוח 11,115 שקלים. והמסמך האחרון, קבלה מלקוח, למרות שאין כאן מע"מ, שכחנו לרשום אותו, אני רוצה שתזכרו, כל פעולה שטרם נרשמה, תירשם.
אז בואו נתחיל עם פקודות היומן שלנו. הפעולה הראשונה שלנו הייתה קניית סחורה. ב-30 ביוני התיקון, אמנם היא נעשתה קודם, אני לא יכולה עכשיו לחזור אחורה, כל הפקודות שלי יתוקנו בסוף החודש. קניית סחורה, סכום הקנייה 4,400, סכום המס תשומות כמובן 748 שקלים. אם אתם שמים לב, המס תשומות צבוע באותו צבע שהיה בשיעור הקודם. אני הזכרתי לכם, אני אעבוד כל הזמן באותם צבעים. תזכרו גם לכם, זה יהיה קל ונוח לזכור. ספק רוקמת התחרה, 5,148 שקלים. קניית סחורה, פעולה הבאה, מכירת סחורה. לקוח התופר, שמים לב, 30 ביוני, מכירת סחורה, מה המסקאות, שימו לב על הסכומים, מה המסקאות צבוע בירוק. והפקודה האחרונה שלנו היא כמובן קבלת מזומן לקופה מזומן 215 שקלים, קבלת צ'ק מיידי לקופת צ'קים 1,400 שקלים, ללקוח התופר בסך הכל 1,615 שקלים. אם אתם רואים, בפקודה הזו לא היה לי צבע. למה? כי לא היה צורך, אין לי פה מע"מ, אין לי מה לצבוע. יש לי כרגע שני סכומים צבועים שאותם ואיתם אני אצטרך לעבוד אחר כך. כעת אנחנו עוברים לפעולה עם טעות מהסוג השני. חשבונית מס קבלה מספר 433 נרשמה בטעות פעמיים. בואו נחשוב ביחד מה המסמך הזה אומר. המסמך הזה אומר הובלה למחסן ותשלום בצ'ק מיידי. אז איך היא נרשמה פעמיים? בואו נראה. הוצאות הובלה 250 שקלים, מס תשומות 43 שקלים, אוש בנק 293 שקלים. אבל אמרנו, הטעות היא שהיא נרשמה פעמיים, מאיזושהי סיבה, לא משנה מה. היא נרשמה אותו דבר פעם אחר פעם. מתי נבצע את התיקון? ב-30 לשישי. איך נבצע את התיקון על פעולה שנרשמה פעמיים? הזכרתי קודם, נבטל פעם אחת. איך מבטלים? רושמים את הפעולה הפוך. כלומר, בחובה אוש בנק, 293 שקלים. בזכות הוצאות הובלה, 250 שקלים. ובזכות מס תשומות, 43 שקלים. אם אתם תסתכלו יחד איתי עכשיו, אני רוצה שתבינו שבעצם הפעולה הזו, סליחה רגע, הפעולה הזו, והפעולה הזו בעצם יוצרות אפס, ולכן נשארת לי רק פקודה אחת נכונה, שזאת הפעולה הראשונה. אנחנו עוברים לחשבונית זיכוי 013, היא נרשמה בסכום של 1,320 שח, ללא מע"מ. מהו הסכום האמיתי שמופיע לנו כאן? 1,500. משום מה, מנהלת החשבונות טעתה, ולקחה פשוט סכום לפני כן. קורה? איך אנחנו מבטלים? אז אנחנו נראה קודם כיצד נרשמה פקודת היומן. לפי חשבונית זיכוי העתק, החזרת סחורה מלקוח, כיצד היא נרשמה? היא נרשמה בחובה החזרת סחורה מלקוח, מה המסקאות ללקוח. הסכום שנרשם היה 1,320 שקלים. בפועל הסכום הזה שגוי, שגוי. הוא היה אמור להיות 1,500 שקלים. מה בעצם צריך לעשות? אז א', צריך לבטל את הפעולה השגויה. איך מבטלים פעולה שגויה? רושמים אותה הפוך. בחובה לקוח התופר, הסכום 1,544 שקלים, בזכות החזרת סחורה מלקוח 1,320 שקלים, ובזכות מה המסקאות? והסכום שאנחנו רשמנו הוא 224 שקלים. מה קרה כאן אחרי הביטול? יש לנו אפס, כאילו לא רשמנו כלום. כעת נרשום את הפעולה בסכום הנכון. אז בחובה נרשום החזרת סחורה מלקוח 1,500 שקלים. בחובה מע"מ עסקאות, הסכום 255 שקלים. ובזכות לקוח התופר 1,755 שקלים. זאת הדרך הארוכה, אני קוראת לה הדרך המסורבלת, הדרך מבחינתי לא מחשבתית, אבל אפשר, זה בסדר גם, לוקח יותר פקודות יומן.
יש דרך שהיא קצרה יותר, שהיא בעצם בודקת רק את התיקון. אם אני מסתכלת ואני רוצה להשוות את הנקודה הראשונה. החזרה מלקוח שלי רשום 1,320 שקלים. 1,320. הסכום הנכון שצריך להיות 1,500. זאת אומרת, אני מסתכלת, חסר לי 180 שקלים. אני צריכה להגדיל ב-180 שקלים. אז אם אני ארצה לערוך את זה בצורה מתקנת, קצרה יותר, אני אוכל לרשום בהחזרת סחורה מלקוח רק 180 שקלים. במע"מ עסקאות, כמובן את ההפרש בין 255 שקלים ל-224 שקלים, או לחילופין, 180 שקלים כפול 17% זה אותו דבר, הגיע ל-31 שקלים. ובזכות, לקוח תופר 211 שקלים. שתי הדרכים נכונות, שתי הדרכים. אבל אתם תבחרו בדרך שתהיה לכם נוחה וקלה, אפשר גם כך וגם כך. יש לנו חשבונית מס קבלה 714, היא נרשמה כך בחובה מכונות, מס תשומות, צ'קים לפירעון. האם יש טעות במקרה הזה? בוודאי שכן. מהי הטעות? שם החשבון. איזה חשבון שגוי כאן? אם אני קונה מכונת תפירה ויש לי פה מע"מ תשומות, זה לא מע"מ תשומות רגיל, למדנו. זה מע"מ תשומות על אחרות. המס תשומות פה שגוי. אז מה אנחנו צריכים לעשות? שוב, יש לנו פה טעות בשם חשבון. מה שנצטרך לעשות בשלב הראשון, בדרך הארוכה, ואני שוב חוזרת, אני מלמדת בשתי הדרכים כדי שתבינו. אז אם נרשם בחובה מכונות מס תשומות לצ'קים לפירעון, בשלב הראשון חייבים, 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 לבטל את השגיאה. אז בחובה צ'קים לפירעון, סכום הצ'קים לפירעון 4,212 שקלים, בזכות מכונות, סכום 3,600 שקלים, ובזכות מס תשומות 612 שקלים. ביטלנו, הגענו לאפס. אנחנו במצב אפס. איך היינו אמורים לרשום את הפעולה הזאת? נכון. בחובה מכונות, כמובן 3,600 שקלים, מס תשומות נכסים עברות שלנו 612 שקלים, צ'קים לפירעון 4,212 שקלים. מה שאני רוצה להראות לכם פה, שאם אני מסתכלת, הצ'ק לפירעון והצ'ק לפירעון זהים, המכונות והמכונות זהים, מה בעצם שינינו בפקודה הזו? סך הכל ביטלנו את המס תשומות, ורשמנו מס תשומות נכסים נכון. לכן בדרך המקצרת תהיה לנו שורה אחת במקום השישה חשבונות רק שניים. בחובה יהיה לנו כמובן מס תשומות נכסים 612 שקלים, ובזכות מס תשומות 612 שקלים. זו הדרך הקצרה. תעשו באיזה דרך שאתם רוצים. אתם יכולים להשתמש גם בזה וגם בזה. פעם ככה, פעם ככה. לא משנה, אף אחד לא מכריח אתכם לפעול רק ככה. בפעולות שקל לכם לעבוד בקיצור, תעבדו בקיצור. בפעולות שקל לכם לעבוד בשיטה ארוכה, תעבדו בארוכה. אז עברנו כאן על טעות גם בשם חשבון וגם בסכום חשבון. בואו נעבור כעת על חשבונית מס שבעצם נרשמה הפוך. יש לנו כאן תיקוני מכנסיים. אנחנו יודעים שחשבונית מס העתק זה פעולה של מכירת שירות, וכל הכנסה נרשמת בזכות. מה קרה כאן? נרשם הפוך. ב-24 ביוני, הכנסות מתיקונים בחובה, מע"מ עסקאות בחובה, וקופה מזומנים בזכות. צריך כמובן, במקרה כזה, קודם לבטל את הפעולה, ואז לרשום מחדש. אז איך מבטלים? ב-30 ביוני 2020, בחובה, קופה מזומן, בזכות הכנסות מתיקונים. בזכות מע"מ עסקאות. מה אנחנו רואים פה? אחרי הביטול יש לנו אפס, כאילו לא רשמנו כלום. וכעת, מה שנותר לנו, לרשום נכון את הפקודה כמו שהיא אמורה להיות. ב-30 לשישי, בחובה, קופה מזומן, סכום 140, בזכות הכנסות מתיקונים 120, בזכות מע"מ עסקאות 20 שקלים. מה אנחנו רואים פה?
שבעצם רשמנו את הפעולה הזהה פעמיים. אם אני רוצה לעשות את זה בפעם אחת ולא פעמיים, אפשר לעשות, לרשום את אותה פקודה עם שני הסכומים. מה זאת אומרת? קופה מזומן אני ארשום במקום 140, 280. הכנסות מתיקונים במקום 120, 240. ומה המסקאות? במקום 20, 40. זאת אומרת, גם כאן יש דרך ארוכה ודרך קצרה. הדרך הארוכה מראה לנו את התהליך, הדרך הקצרה מראה לנו את הסך הכל תיקון. לאחר שריכזנו את כל פקודות היומן, אנחנו עוברים, כמו שלימדתי, לשלב השני. השלב השני, העברת פקודות היומן לכרטסת חשבונות המע"מ וסגירתם. בואו נתחיל עם היתרה שקיבלנו בתחילת התרגיל. אז יש יתרה שהיא בעצם נובעת מהפקודות שכן נרשמו במהלך החודש, וסכום העסקאות היה 20,900 בזכות. וכעת אני חייבת להכניס את כל הסכומים שמרוכזים בפעולות היומן הקודמות. אז היה לי פעולה ראשונה של תיקון, לקחתי רק את התיקונים כי זה קצר יותר. מכירת סחורה שטרם נרשמה, 1,615 שקלים. מה קורה ליתרה שלי? גדלה. 22,515 שקלים בזכות. שוב תיקון, 30/6, בלקוח התופר. סכום החזרה שהיה שגוי. אנחנו רק רושמים את ההפרש. שימו לב, ההפרש הוא של המע"מ. המע"מ 31, כי היה לנו 180 ו-31 המע"מ. מה קורה ליתרה שלנו? היא קטנה. 22,515 בזכות, פחות 31. 22,484 שקלים בזכות. שימו לב, הכנסות מתיקונים, כמובן בזכות, 40 שקלים גדל לנו, כי רשמנו הפוך. איך נסגור את היתרה, אתם זוכרים? ב-30/6 נסגור אותה בצד חובה כדי לאפס את החשבון לצד חובה. שימו לב, היתרה שלנו היא 0, סכום הסגירה 22,524. בואו נסגור את מס תשומות נכסים ואת מס תשומות. אז ב-30/6 התחלנו עם היתרה. היתרה לפני התיקונים 2,110 שקלים בחובה. והיה לנו תיקון אחד של מס תשומות נכסים על מכונות, שתיקנו את שם החשבון ב-612 שקלים, היתרה המותאמת היא 2,722. את היתרה אני סוגרת לחוז מע"מ ב-30 ביוני כמובן, וכמובן הסכום הוא 2,722 שקלים כדי לאפס את היתרה. נמשיך כך לגבי מס תשומות. מה שנראה לנו כאן, יש יתרה. 10,170 שקלים. קניית סחורה שטרם נרשמה, 748 שקלים, מגדילה את היתרה. ביטול הובלה שנרשמה פעמיים, מס תשומות בזכות, 43 שקלים, מקטינה את היתרה. וב-30/6 יש לנו מס תשומות נכסים שגוי, ביטול, 612, שוב היתרה שלנו קטנה. כדי לסגור את חשבון מס תשומות לחוז מע"מ, אנחנו נרשום את ההפרש 10,263 בזכות, כך שהיתרה שלנו היא 0.
עוברת על השלב הבא שלנו. בשלב הבא, כמו שאתם זוכרים, יש לנו להעביר את הפקודות יומן של סגירת המע"מ לפעולות היומן, לדף היומן. אז הפקודה הראשונה סוגרים כמובן את מע"מ עסקאות בחובה, כדי לאפס אותו לחוז מע"מ בזכות 22,524 שקלים. אנחנו סוגרים את מס תשומות נכסים בזכות, כדי לאפס אותו, וגם את מס תשומות בזכות 10,263 שקלים. סיימנו עם פקודות היומן לסגירת מס התשומות, מע"מ עסקאות ומס תשומות נכסים. מה נותר לנו כעת? כמובן להעביר לכרטס את חוז מע"מ ולחשב את היתרה. האם זו יתרה לתשלום או יתרה להחזר? אז בואו נתחיל. ב-30/6 יש לנו מע"מ עסקאות כמובן בזכות. סכום המע"מ עסקאות שלנו 22,524 פשוט מועתק מכאן. לאחר מכן היתרה נשארת 22,524 בזכות. מס תשומות נכסים נסגר בחובה, חוז מע"מ בחובה, לכן אנחנו נראה שהסכום יופיע לנו כאן בצד חובה, 2,722 שקלים. החשבון, היתרה שלנו כרגע קטנה, 22,524 שקלים פחות 2,722, 19,802 שקלים בזכות. שוב יש לנו סגירה של מס תשומות בחובה. אנחנו רואים שהסכום הוא 10,263 שקלים. היתרה שלנו כעת שוב תקטן, 19,802 בזכות פחות 10,263 שקלים, 9,539 שקלים בזכות. אני מזכירה לכם מה אומרת היתרה. אגף המע"מ זכאי לקבל את ההפרש, ולכן נצטרך למלא דוח לתשלום. אז יש לנו דוח למע"מ. דוח לתשלום, שם העוסק שלנו גביש, יש לנו את הכתובת דבורה 8 קריית אתא, מיקוד 02219988. עבור איזה חודש מילאנו את הדוח? יוני 2020. עד מתי ניתן להגיש את הדוח? עד ה-15 ביולי 2020. שנה וחודש שישי 20. מספר תיק העוסק מורשה שלנו מועתק, ואנחנו נתחיל. מס עסקאות, מהו הסכום שנסגר? 22,524 שקלים. הפעם יש לי בעיה, אין לי עסקאות חייבות, אפשר לשחזר אותן כמובן מתוך פעולות היומן שלנו, אבל בדרך הפשוטה, 22,524 שקלים מהווה 17%, כדי לדעת מה שווה 100% שלי, אני כופלת ב-100, מחלקת ב-17 ומגלה שהעסקאות החייבות 132,494. האם מצוין שיש לי עסקאות פטורות או עסקאות בשיעור אפס? לא. נרשום כאן אפס חייבים. מס תשומות על נכסים, 2,722. מס תשומות על אחרות, 10,263. שימו לב, שוב, אני מחשבת. 22,524 פחות 2,722 פחות 10,263, זאת היתרה. כבר חישבתי אותה, יש לי אותה, אני כבר יודעת. 9,539 שקלים. מי חותם? גביש. שם העסק גביש, תאריך 15 ביולי, לא לשכוח 15 ביולי לפי התאריך שביצע התשלום, אף אחד לא משלם לפני הזמן, סכום במילים 9,539 שקלים. מה נותר לנו? כמובן לבצע פעולת יומן לתשלום מע"מ תוך סגירת החשבון חוז מע"מ. זוכרים? 9,539 זו היתרה שמע"מ זכאי לקבל. לכן בעת התשלום ב-15 ביולי אנחנו נוציא מחשבון העו"ש בנק את הסכום של 9,539 שקלים ויתרת המע"מ תתאפס. פקודת היומן שתירשם ב-15 היא לחובת חוז מע"מ 9,539 שקלים, בזכות עו"ש בנק 9,539 שקלים, פרטים תשלום לאגף מע"מ בצ'ק מיידי. כעת אנחנו ניקח תרגיל סיכום שבו אנחנו מקבלים נתונים בעסק כפי שהם מופיעים
המצגת שלפניכם. אז כך, להלן נתונים על בית מסחר היהלום שבכתר, שברחוב אבן גבירול 206 חיפה, מיקוד 311-23 עוסק מורשה בחודש מאי 2020. יש לנו שתי, כל כרטיס יש לנו יתרה, אנחנו לא רואים את ההיסטוריה כרגע, הצגתי רק את היתרה לפני התיקונים שיתבצעו. אז יש לי יתרה של מס תשומות נכסים ומע"מ עסקאות. ובואו נראה את התיקונים. שימו לב, הפעם התרגיל מופיע בצורה מילולית, לא בצורת אסמכתאות. כתוב לנו, אנחנו נעבור אירוע אירוע, נסביר פעולה פעולה. מכירת סחורה ליעל על סמך חשבונית מס מספר 514 בסך 15,400 שקלים נרשמה בטעות הפוך. זכרו, נרשמה הפוך. המחירה בעצם הייתה אמורה להירשם לקוח למחירות מע"מ עסקאות. מה זאת אומרת נרשמה הפוך? היא נרשמה בחובה מחירות, בחובה מע"מ עסקאות ובזכות לקוח. תכף נראה איך אנחנו מתקנים פעולה הפוכה. אנחנו נזכיר פקודה פקודה. 2. החזרת סחורה לספק עדן בסך 980 שקלים על סמך תעודת זיכוי 906 נרשמה פעמיים. מה למדנו? שיש פה טעות. אם רשמים פעמיים, אנחנו חייבים לראות איך לבטל פעם אחת. בדרך כלל, פקודת יומן נרשמת בחובת ספק בזכות החזרת סחורה לספק ומס תשומות. היא נרשמה הפוך, אז אנחנו, בסליחה, פעמיים, נבטל אותה פעם אחת הפוך. הובלת ציוד משרדי לעסק בסך 320 שקלים, מספר 113, נרשמה הוצאות הובלה למחסן ומס תשומות. יש לנו טעות כאן בשני חשבונות, גם בהובלת סחורה וגם במס תשומות. קניית קופסאות לאריזה לפי חשבונית מס קבלה 214 שולם במזומן בסך 320. צריך בסך 320 נרשמה בטעות על סך 230. טעות של סכום, תכף נתקן. הכנסה מתיקון תכשיטים על סך 330 שנתקבל בצ'ק מיידי נרשמה בטעות בסך 430. שוב, טעות של סכום. אז מה שאנחנו רואים שיש לנו את כל השלבים לפי הסדר, השלב הראשון הוא לרשום פקודת יומן על סמך ההערות. אני אתחיל עם הפקודה הראשונה. בפעולה הראשונה, אם אתם זוכרים, הפעולה נרשמה הפוך בסכום מסוים ולכן נרשום אותה בקיצור. בקיצור, בחובה לקוח יעל בזכות מחירות במע"מ עסקאות 3,800. הסכום שלנו היה מלכתחילה 15,400, הוא נרשם הפוך, רשמנו פעם אחת סכום כפול, פעם לביטול ופעם לרישום נכון. זו הייתה תיקון ראשון. בפקודה השנייה שלנו, אנחנו זוכרים שהייתה החזרת סחורה לספק שנרשמה פעמיים. מה צריך לעשות? לבטל פעם אחת. אז לכן החזרה לספק היא בחובה. מס תשומות בחובה וספק יהיה בזכות כדי לבטל את הפעולה שנרשמה פעמיים, כך שתישאר לנו רק פקודה אחת. אנחנו עוברים לפעולה האחרונה שלנו. אם אתם זוכרים, סליחה, לפעולה השלישית שלנו, אם אתם זוכרים, רשמנו הוצאות הובלה ומס תשומות על הובלת ציוד משרדי, שזה חלק מעלות הנכס, למדנו את זה בחישוב נכסים. אז אנחנו רושמים נכון ציוד משרדי, מס תשומות נכסים, מבטלים את ההוצאות הובלה למחסן בזכות 320, ומבטלים את המס תשומות השגוי בזכות. זה תיקון של שם החשבונות. בפקודה הבאה אנחנו נראה תיקון של סכום של הוצאות אריזה. רשמנו סכום נמוך ממה שצריך להיות. רשמנו 230 במקום 320. אנחנו חייבים להגדיל. הפקודה נרשמת אותו דבר ומגדילים בסכום ההפרש 90 שקלים. בפקודה השנייה רשמנו יותר מדי. ולכן אנחנו נתקן על ידי היפוך הפעולה. נקטין את ההכנסה מתיקונים ב-100 שקלים, כי זה הסכום שרשמנו יותר מדי. נקטין מע"מ עסקאות ב-17 שקלים, ונזכה קופת צ'קים ב-117 שקלים. אנחנו כמובן עוברים לשלב הבא, שלב אחר שלב.
לא מפוספסים. זה לא משנה אם זה מילולי או אם זה חזותי על סמך מסמכים. כרטסת של מס תשומות נכסים. מעבירים תחילה את היתרה שרשומה לכם, וזה מופיע לנו בתחילת התרגיל, 9,130. יש לנו תיקון אחד של ביטול המס תשומות על הובלה, 54 שקלים. יתרת מס תשומות נכסים גדלה ל-9,184 בחובה, כדי לבטל, כדי לסגור, כדי לאפס את החשבון לחוז מע"מ, אנחנו נרשום את הפקודה לזכות מס תשומות נכסים חובת חוז מע"מ, ואנחנו רואים שהסכום 9,184 בזכות, כך שיתרה אפס. שוב זה במס תשומות, אנחנו חוזרים על אותו תהליך כדי לא לשכוח ולא לפספס אף פרט. יתרת הפתיחה לפני התיקונים, 8,910 שקלים. יש לנו תיקון סכום החזרה לספק בחובה, 167 שקלים. היתרה שלי גדלה. מס תשומות נכסים מקטין לי, כי הייתה לי טעות. 54 שקלים, היתרה קטנה ל-9,023 שקלים. ובפעולה האחרונה של תיקון הוצאות אריזה, 9,038 שקלים, היתרה גדלה. שוב מאפסים אותה, רשומה בזכות, 9,038 שקלים, אפס ביתרת חשבון מס תשומות. בואו נעבור למע"מ עסקאות. בחשבון מע"מ עסקאות, שוב אנחנו מתחילים לפי התהליך. היתרה שלי, 17,360 בצד זכות. יש לי כמובן פקודה ראשונה של תיקון מחירה שנרשמה הפוך. סכום המע"מ עסקאות יגדל לי הפעם ב-5,236 שקלים. היתרה גדלה. בפעולה הבאה שלנו, שוב אנחנו מתקנים את סכום ההכנסה מתיקונים בצד חובה, הקטנו את המע"מ, לכן היתרה שלי קטנה ל-22,579 שקלים. כדי לסגור, אנחנו כמובן מאפסים את החשבון בצד חובה ועוברים לשלב הרביעי. בואו נרשום את פקודות היומן שלנו. הפקודות יומן שלנו כל הזמן אותו דבר. הן עוזרות לנו גם להבין מה קורה עם המע"מ ומה קורה עם יתרת החוב שלנו. מע"מ עסקאות בחובה לזכות חוז מע"מ, כרגע סגרנו 22,579 שקלים. מס תשומות נכסים, אנחנו סוגרנו ב-9,184 שקלים. והחשבון האחרון שאנחנו סוגרים הוא מס תשומות, הסכום 9,038 שקלים. את הסכומים האלה מעבירים לחוז מע"מ, באותה דרך, באותו תהליך, סכום המע"מ עסקאות בזכות 22,579 שקלים, מס תשומות בחובה 9,184 שקלים, מס תשומות אחרות 9,038 שקלים. היתרה נשארת בזכות. מסקנה, הדוח יהיה דוח לתשלום, אנחנו צריכים לשלם. כמה יהיה? 4,000, ואנחנו שוב נעשה את זה בדוח. שם העסק שלנו, היהלום שבכתר. רחוב אבן גבירול, 206 חיפה, מיקוד 31123, התקופה היא מאי 2020. מתי צריך להגיש את הדוח? 15 לחודש לאחר מכן, 15 ביוני 20. שוב, שנה 5-20, מספר עוסק מורשה, רשמנו. מה העסקאות שלנו? היתרה הסגורה, 22,579 שקלים. כדי להגיע לעסקאות חייבות, אנחנו כופלים ב-100 ומחלקים ב-17. אנחנו עוברים למס תשומות על ציוד ונכסים, כתוב לי 9,184 שקלים סגרתי. מס תשומות 9,038 שקלים סגרנו. אם אנחנו נחשב את ההפרש, נגיע ל-4,357 שקלים, הסכום לתשלום. נמלא, היהלום שבכתר מלווה אותנו. התאריך הוא כמובן חייב להיות תמיד ביום התשלום 15, כמו ה-15 כאן. הסכום לתשלום 4,357 שקלים במילים. מה שנשאר זה לסגור את כרטיס חוז מע"מ ולערוך את פקודת היומן. הסגירה תהיה בסכום של 4,357 שקלים ב-15 ביוני, יום התשלום. הסגירה נעשית לחשבון העו"ש בנק כמובן,
שימו לב, יתרת אפס בחשבון חוז מע"מ. פקודת יומן, בחובה, ב-15 ביוני, חוז מע"מ, בזכות, הסכום כמובן 4,357 שקלים, בזכות אוש בנק 4,357 שקלים, פרטים, תשלום לאגף המע"מ בצ'ק מיידי. אני בטוחה שאתם הבנתם כעת את התשלום, את הדיווח ואת התיקונים למע"מ.